אמן, כן יהי רצון. קהל נפלא, אנחנו רוצים בעזרת השם עכשיו, לכבודה של הילדה המתוקה, לזמר את המזמור התהילים המפורסם שכולם מכירים, עם הרבה מעלות וסגולות שכתב דוד המלך מתוך ספר התהילים הנקרא שיר למעלות. ובאמצע המזמור נברך אותה ברכת זבד הבת ומדינת השם. כל מי שלא יודע את השם עכשיו ידע. שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם השם, עושה שמיים וארץ, אל יתן למוט רגליך, אל ינום שומרך. הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל, השם שומרך, השם צילך על יד ימינך. יומם השמש לא יככה וירח בלילה, השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. יונתי דחק ויעשה בסתר המדרגה, הראיני את מראיך, השמיני את קולך, כי קולך ערב ומראיך נווה. מי שברך לימותינו הקדושות והטהורות, שרה רבקה רחל ונאום מרים הנביאה ואסתר בת אביחיל, הוא יברך את הילדה הנעימה שיקרא שמה בישראל לירי. איפה הכפיים רבותיי ללירי היקרה, שבורא העולם יברך אותה בכל הברכות כולם וישים אותה בורא העולם בברכת הכהנים. ישימך אלוהים כשרה רבקה רחל ונאום, יברך לך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. מגיע להם כפיים חזק רבותיי. ברשותכם, לפני שנסיים את הטקס, יש לנו גם את כל השופר וברכת החיילים. אנחנו רוצים מכולם להשתתף איתנו בבית בפזמון, גם מתוך מזמור תהילים כמה פסוקים שכולם מכירים. אז כולם ביחד, שבחי ירושלים את אדוני, כפיים חזק, הללי אלוהי בציון. שבחי ירושלים את אדוני, אלוהי ציון. כפיים חזק, כי חיזה בריחי שערייך, חזק, בריחי שערייך, ברך בנייך בקרבך. איפה הכפיים? הכפיים של כולם חזק, ברך בנייך בקרבך. הללי עכשיו אתם, הללי אלוהי ציון, הללי חזק, הללי אלוהי ציון. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. קהל קדוש ונכבד, אנחנו רוצים מכולם, לבקש מכולם לעמוד יחד. אנחנו נשמע את כל השופר ונברך את חיילי ישראל. קהל קדוש ונכבד, מוזיקה טיפה. אנחנו ברגע זה נשמע את כל השופר ויחד נישא תפילה אל בורא עולם
ונבקש שיהי רצון מלפניך אבינו שבשמיים, שבזכות כל השופר תברך את המשפחה היקרה, משפחת סגל. יש כנראה כמות של כפיים שאתם צריכים לזכות, אז עכשיו אנחנו בעזרת השם נשלים אותם. נשמע כפיים לכולם חזק חזק להורים המאושרים. ובנחת ושמחה וחיים טובים. כולם אוהבים אתכם. ויחד נברך ונישא תפילה שברא עולם ישמור וינצור את הילדה המתוקה לירי, סבים וסבתות, קהל נפלא, אורך ימים, שנות חיים יוסיף לכם בורא עולם, ונזכה כולנו לכל השמחות כולם, אמן. וברכה שלוחה לחכמי וגדולי ישראל בתורה ולחיילי צבא הגנה לישראל, יחזירם הקדוש ברוך הוא לביתם בריאים ושלמים, ויברך ויחזיר לביתו בריא ושלם, חי וקיים את החייל גלעד שליט. ואתם קהל נפלא בזמן השופר, נבקש מכולם לפתוח את הידיים כלפי ריבונו של עולם למעלה, ויחד כולנו נבקש את הבקשות. השם ישמע את תפילותינו, אמן. אנחנו רוצים להוסיף ברכה מיוחדת לסבתא אסתר וסבא וסבא שלמה, שבורא עולם ישלח בהם רפואה שלמה, אורך ימים ושנות חיים יוסיף לכם בורא עולם, וגם לסבתא מלכה היקרה שבורא עולם יברך אותה ובנחת ושמחה, אריכות ימים ושנים ובשורות טובות, אמן.